עד שיום אחד הגיחה הילדה. אותי חיפשתם חבריה? ושניהם ענו בכל אחד, יש! ענה ליה. ובקיצור, ענה ליה. למי? קדימה. לאבובה? טוב, קדימה. דובי, לדובי. למי יש? את לא יודעת? את יודעת. מי? בראשון לאפריל יצאתי לעולם, קשה להאמין וגם קצת לא מובן, אבל זו עובדה, קוראים לי ענליה, לכן צריכה אני לשכוח מהשפייה, שמוני במיטה ליד גברת חמודה. בראשון לאפריל יצאתי לעולם, קשה להאמין וגם קצת לא מובן, אבל זו עובדה, קוראים לי ענליה, לכן צריכה אני לשכוח מהשירייה. שמוני ו... בא ו... אבל לא קוראים לי ענליה, לכן צריכה אני
מה זה? לקוחות? תודה. עם האוכל ממש יש פה, ממש יפות טעים. אני עובדת אחרי התחלצה, לא? שיהיה טעים. ושרה לי פזמון. אני לא עושה את זה לקומפלט. זה קודם. עלייה, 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 עלייה. היה שם בחור שנשק אותי אבא, למרות שאת רשותי לא ביקש של האדון, אמרו שהוא אבי, והייתי קצת דמעה, אשתנו יש קדימה, זה הולך לדן שילון! זה הולך לשילון, נו, קדימה, קדימה, תספוסים. ליזי, נו, מה אתה? כל הכבוד לבנות! איפה הגברים? אל תתגעי! כפי שאמרתי, אז אמר האלה. אני עליה, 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 אני יצאתי לעולם. קשה להאמין, אפילו לא מובן, אבל זו עובדה, קוראים לי אנליה, לכן צריכה אני לשכוח מהשיליה. שמוני במיטה ליד גברת חמודה, אמרה שהיא אימי, היה נעים לי לידה. הוציאה את שדה, נתנה לי קצת לשתות, ושר לי פזמון נורא מתוק. אנליה, אנליה, היה בחור שנשק אותי המון. אנלי, תקריא עליי, שמירה אותך. שבע! יום הולדת. מזל טוב. כן. עד מאה, סגנוע, איך אתה עושה? לא, אני מצלם, זה בסדר, נו. לא, זה אתה לא מצלם. אה, אתה רוצה שאני אתפוס אותך. כן, בבקשה. כן. בבקשה. תקראי, לא יחד פתק? נו, הרבה מזל ומזל טוב, שיהיה לך הרבה נחת. תודה, ובקרה. למי? רגע, רגע, תצלם. אני מסתכלת על הקלה, אני לא יכולה. אני, איזה קלה?
שירים על אנליה וכרמיאל. יאללה, איפה הריקודים? איפה הריקודים? אני לא מבין. בנר חמישי, לשנה הבאה. עכשיו, אנליה, את חושבת, יש לך הרבה הרבה אוויר ואת יכולה מרחוק לחווה? בואי תנסי. לא לכבודי, לכבוד השנה הבאה. בואו נראה אם יש לך הרבה אוויר. נראה אותה, כמה היא גדלה בשנה. את אנליה? לא, שירן. שירן. שירן בא. אנליה, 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 אנליליה, בשר לאפריל, נתתי לעולם. כל הכבוד, התנועות יפות. כן. וקצת למובן. יפה. אבל בעובדה, קוראים לי אנליה. אני לזכור מאסליה ממיטה יריב חמודה מידה הוציאה את חדה נתנה לי קצת לשתות ושמה לי בזמן נורא נורא מתוק אנליה אנליה על שתיים הנה, וואלה, איזה תמונה יש לך, דוד, משהו. אני יודע מה שאתה, אתה גנבת אותי היום עד השמיים. אנליה, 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 אנליה. בראשון לאפריל יצאתי לעולם, קשה להאמין. וגם קצת לא מובן, אבל זו עובדה, קוראים לי אנליה, לכן צריכה אני לשכוח מהשיליה. שמוני במיטה על יד גברת חמודה, אמרה שהיא אימי, היה נעים לי לידה. משקה מאוד טעים, נתנה לי לשתות, ושרה לי פזמון נורא נורא מתוק. אנליה, אנליה.